ערב טוב לחבר הכנסת יואב קיש. ערב טוב. מה שלומך? בסדר, עובדים קשה. עובדים קשה? על החוצה, כן. אתה יודע מה, לפני שאני ארים לך, כי אני באמת מחבב אותך, תגיד לי, יהיה השנה בבחירות האלה, יהיה שטח לליכוד כבחירות שעברו, הליכוד לא היה קיים בשטח. אני חושב שכולם הבינו איזה שנה קשה עברנו, כולם ראו מה האלטרנטיבה. אנחנו נמצאים בה היום, אתה יודע, הם משתיקים את מנסור עבאס, את טיבי, אתה לא שומע את האירוע הזה היום. נגמר, הם נעלמו. נגמר. אז אתה כאילו לפיד, לפיד מסוכן כראש ממשלה, הגורמים שהצטרפו לפיד אליו. לפיד מסוכן כראש ממשלה. מסוכן כראש ממשלה, חסר ניסיון, לא עושה כלום, אנחנו רואים איך הוא כושל עכשיו גם בכלכלה, גם בביטחון, בכל דבר, וכל יום שעובר אני אומר רק שיעבור בשלום, שנגיע לזמן שנוכל להחליף. אני אומר, אנשים צריכים לזכור כמה רע היה פה למדינת ישראל, כשראינו את מה קורה עם מנסור עבאס וכל האחים המוסלמים מנהלים את המדינה, זה יכול חס וחלילה לחזור בנגלה הבאה. עבדת קשה כדי שהממשלה תיפול. עבדנו קשה, היה כנסת אינטנסיבית, ברוך השם הצלחנו. האמנת שתוך שנה ככה זה יקרה? מזכיר לך, אתה זוכר את בנט במטוס אחרי התקציב, האופוזיציה תתפורר. תתפורר, הקואליציה כן. שורדת. קרה ההפך, המחנה הלאומי חזק, עבדתי צמוד עם יריב לוין ועם ראש הממשלה לשעבר נתניהו, שאני אומר לך, באמת, יחד דרך אגב גם עם הרב אריה דרי, הישג מדהים, אופוזיציה נחושה, וברוך השם הצלחנו להפיל אותם, זה צעד ראשון, הצעד השני, הרגל המסיימת, כמו שאומרים, חייב להיות הניצחון בבחירות. כן, יש סור מרע ועשה טוב, אתה מאמין שתצליחו להגיע ל-61? אני מאמין שכן, אני מכיר את המספרים, כמו שאמרת, עשינו טעויות של שטח, שאנשים שנשארו בבית, שאת הדברים האלה חייבים לתקן. יש פה איזושהי הירדמות מסוימת, שאני בטוח שהשמאל יכוון לשם, שלהשאיר את הציבור שלנו ישן ושישאר בבתים ולא יצא להצביע. הקרב שלנו יהיה להגיד לכולם, חבר'ה, אסור הפעם להישאר. כבר ראינו מה תשמע, קורה, אני אומר לך, אסור להצביע. אני אומר לך כאוהד נתניהו, אם הסיפור שוב יהיה כן ביבי, לא ביבי, ואנחנו לא, אנחנו, סליחה, המחנה הימין לא יבטיח משהו לציבור, זה לא יהיה מספיק. גם לפיד, גם גנץ וגם סער באים, גם אם לא בצדק ולא אמיתי, הם מדברים על אחדות. והרבה אנשים רוצים היום אחדות. למשל, מה הליכוד מבטיח לתומכים שלו? מה? להחליף, כמו שאתה אומר, סור מרע זה חשוב, אבל מה הליכוד יביא? נתניהו אמר, אני אעשה שלום עם סעודיה, למשל, הבטחה מעניינת ויפה. אבל אני שואל אותך, אתה חושב שזה יספיק להוציא את האנשים קצת, אולי קצת יתעייפו מללכת לצאת לרחוב, להצביע רק מכן ביבי לא ביבי. זה לא רק כן ביבי לא ביבי, אתה מפשט את זה. הם שם. תתקן אותי אם אני טועה. הם מנסים להוביל את זה לשם, אנחנו לא שם. יפה. אני אומר לך ההפך. זה מדינה יהודית דמוקרטית, זה הזהות היהודית שלנו, זה לשמור על על הארץ שלנו שכל כך, שגדלנו בה, שאנחנו כל כך אוהבים אותה. זו אלטרנטיבה. זה, אתה שואל אותי, מסר של אחדות? זה בוודאי מסר של אחדות. זה מסר של עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, מול מצד שני, שאני אומר לך, את זה הם ינסו להסתיר ויסבו את זה, וזה מגדעון, והילד שקד, וגנץ, זה מדינת כל אזרחיה, זה אנשים שלא מעניין אותם כלום חוץ מהכיסאות שלהם, שהראו לנו כבר שהם מוכרים את כל האידיאולוגיה שלהם, רק בשביל לשבת בכיסא. אז יש לך מצד אחד את אידיאולוגיית הכיסאולוגיה, ומצד שני את עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. אבל הנה, הילד שקד מנסה להביא, מדברת, מתנאה בכך שאוטוטו יהיה פה פטור מוויזות לארצות הברית, הרבה ישראלים ישמחו לזה. אז בוא נעשה רגע סדר בספין השקרי המכוער של הילד שקד. ספין שקרי ומכוער? מכוער. אוקיי. בשביל להעביר את הוויזות, יש שלושה חוקים שצריכים לעבור בכנסת. שלושתם נוגעים במסירת מידע ובפגיעה בפרטיות המידע של אזרחי ישראל. הם העבירו חוק ראשון מאוד בסיסי בכנסת שאין בו באמת כלום, אותו אפשר להעביר מחר, זה לא מעניין. יש עוד שני חוקים שעוד לא הגיעו לכנסת שמדברים על שאילתות למשטרה, נושאים והעברת מידע רגיש מאוד על אזרחי ישראל, הם עוד לא הביאו את זה לכנסת. מה שאמרנו להם, אנחנו נהיה שותפים איתכם, אנחנו נעשה איתכם את העבודה, אבל בואו נראה את כל החבילה, ואל תתעדרו בנוצות שאין לכם. הם מבינים שהנושא הוא מורכב, דרך אגב, להערכתי, רק כנסת מתפקדת תוכל להעביר את זה, ואנחנו נעשה את זה שנהיה בשלטון. הבנתי שיש לך פודקאסט. כן, אני... תגיד לי, מה הולך פה? כולם פה? לא, אבל אני כבר... אבל אתם גוזים לנו את הפרנסה. אנחנו לא בפוליטיקה, אתם תישארו בפוליטיקה. אתה מוזמן להיות... אתה פוגע. אתה מוזמן להיות האורח הבא שלי. בסדר, תודה. אני, היו לי... משתדל להימנע, יש לי מספיק. היו לי כמה וכמה אורחים מאוד מכובדים, ביניהם חלק גם ברדוגו שמשדר פה לא מעט, היה אצלי, וגם גדעון לוי, שמענו גם מהצד השני, אבל האמת, האורח האחרון שלי היה שר אריה דרעי, היה מאוד מעניין.
תגיד לי... זה ישודר מחר. ישודר מחר, אבל תן לנו איזה טיפ, הוא מדבר, תן לנו משהו, הוא מדבר על יועז הנדל והרפורמה שלו בתקשורת, נכון? כן, הוא אומר, אחד הדברים המפתיעים ששמעתי, זה, הוא מתייחס לרפורמה בסלולר שהשר הנדל מעביר אותה והעביר אותה, והוא אמר, לא הבנתי למה הוא כל כך נחוש ברצון שלו להעביר את הזה, ואז הסתבר לו, ממקור בתוך לשכת בנט, הוא אומר, אדם עם כיפה בלשכת בנט, שאמר לשר הנדל, אם אתה מעביר את זה, אתה מפרק את החרדים והם באים לקואליציה. זה היה הסיפור. וואו! ולכן הנדל היה נחוס לעשות את זה. לא בשביל מי יודע מה, כן, הסיפורים שהוא מספר. בסוף יש פה, אני מאמין בשוק חופשי, מי שרוצה את זה, זכותם, גם אם זה לא מוצא חן בעיני השר הנדל. אבל כשאמרו לו לשר הנדל, ככה אתה תפרק את המחנה הלאומי, הוא הלך על זה בכל הכוח. ככה אריה דרעי מספר לך בפודקאסט שאתה תשמע את זה מחר. אולי נביא לכם את הקטע יותר מאוחר תשמע. האמת, אני אשמח מאוד. אני גם, אנחנו נשמח שאריה דרעי יבוא להתראיין לא רק אצלך, אצל חבר הכנסת שהיא טובה. האמת, זה אירוע של חברים, זה כיף. אתה מכיר את הפודקאסטים האלה, אתה באמת בשיחה פתוחה. מחר כל הפודקאסט יהיה, אתם מוזמנים לשמוע. תגיד לי, כמה אתה מוטרד מחיבור אפשרי של אילת שקד ויועז הנדל, אם כבר הזכרנו אותו? אני אגיד לך, הם נכנסים איתי לאותו קטגוריה כמו מתן כהנה, כמו גדעון סער, כמו כל אותה חבורה של so-called אנשי ימין, שלקחו קולות של ימין ומכרו אותם למחנה שמאל, לממשלה מסוכנת שראינו מה היא עשתה. זה אותו דבר. אנשים, כל מי ש... המחנה הלאומי, מחנה הימין, אסור לו להצביע להם. אני אומר את זה, זה... ראינו את השקר לנגד עינינו, שמענו אותו. אם עכשיו הם יצליחו להטעות אנשי ימין שיצביעו להם, זה יהיה נורא ואיום. תשמע, אתה יודע מה? בוא, יש לנו את הקטע שאתה מדבר עליו. בוא נראה שנייה מה חבר הכנסת אריה דרעי אומר לך, חבר הכנסת יואב קיש. בבקשה. דוגמה, אתה יודע, השתדלנו מאוד ועזרת לי בזה עם הסיפור של הפלאפונים, שזה חוצפה שאין כדוגמת. איך הם מתערבים בזה? מה אתה מתערב? 600 אלף יהודים, כן? זה הבחירה שלך. זה מועדון סגור, הגיעו להסכמה עם חברות פלאפון, משלמים כסף, תבינו את קלין, מה אכפת לך שהם רוצים טלפון כשר? אתה אומר שוק חופשי, אתה רוצה את האנשים לבחור, אז מה אתה... למה אתה הולך להרוס להם את הדבר הזה? הם לא רוצים לזה, תבין? שמעת את הנאום של חבר הכנסת ינון אזולאי, הוא בכה, מה אתה רוצה לקלקל את הילדים שלי? מה אתה מתערב לי? ואתה יודע מה מתברר לי היום? נו. שאני לא אגיד לך את השם שלו, גורם בכיר בלשכה של בנט, עם כיפה על הראש, כן? אמר שזה מה שישבור אותם. הוא שדחף את יועז הנדל, תעשה את זה, למה זה ישבור אותם? אני יודע, יש לי מודיעין מהחצר של אדמון מגור ומהאדמון מביז'ניץ, שעל זה הם ישברו והם יחו. זה הייתה... מעניין. מעניין. כן. מוזמנים אחר כל הפודקאסט, קיבלתם מה שנקרא שידור ראשון אצלכם, היה שיחה טובה. תגיד לי עכשיו, אתה יכול להגיד פה שלא תלכו עם רם בבחירות הבאות? חד וחלק. מה זה לא תלכו? לעולם לא הלכנו איתם, לא הצענו להם להיות בקואליציה. אתה יודע, זה ספין... כי הם מנסים להגיד, למרות שאני מודה, אני בדקתי, נתניהו, אני כן חשבתי, אני גם הקטתי על חטא, אמרתי לבצלאל סמוטריץ' שטעיתי. נתניהו צריך להגיד, מעולם לא אמר שהוא רוצה ללכת עם רם. הוא לא אמר את זה. אוקיי? אני לא יודע מה קרה בחדר חדרים. אני אגיד לך מה קרה גם בחדר. אבל הם מנסים להגיד, אתם אין הבדל בינינו. נורא והיום, אני אומר בצורה הכי ברורה, הייתי מעורב במגעים, רצינו שהם יתמכו בחוק לבחירה ישירה. זה לא היה מעולם הצעה לשבת בקואליציה. עכשיו, אני יודע יותר מזה, אמר לי נתניהו, זה אני לא מכיר ברמה האישית, ממנו שמעתי. בבחירות הראשונות שהיינו 60-60, בא אליו מנסור אבס, אמר לו, אני אהיה איתך בקואליציה, כבר אז היה יכול לקבל ממשלה, אמר לו, לא, אני לא אהיה בקואליציה איתך, נקודה. כלומר, קודם כל 61, ואז אם אתה רוצה, אפשר לעשות... לא יהיה, לא. אה, גם לא זה. לא, אני אומר לך יותר מזה, עכשיו שאתה שואל אותי, תראה, אני מודה... כן, שואל לך, אתה מוקלט פה. אני לא הכרתי את מנסור אבס ואמר דברים מעניינים, רציתי לטעות על קנקנו. ואני אומר לך היום, אחרי שאני מכיר היטב את מה שנקרא, מה שהוא עושה, האיש הכי מסוכן היום בכנסת ישראל, הוא מדבר יפה, הוא נחמד, הוא נראה איש סימפטי, איש מסוכן, לוקח כספים למטרות רעות, מנסה לשנות מבפנים את אופייה של מדינת ישראל, התנועה האסלאמית הקלאסית, שבמקומות אחרים, במדינות אחרות... למה הרשימה המשותפת שונאת אותו ולא אומרת, וואלה, כל הכבוד? אין לי מושג מה הריב הפנימי שלהם, אתה יודע, זה תחרות על מנדטים. כן. אז אני לא יודע מה קורה שם במגזר הערבי, אני לא מכיר לעומק את הדברים האלה, אני יכול לומר לך, הרשימה המשותפת, מה שהם אומרים, מה שאתה שומע זה מה שאתה רואה, התנועה האסלאמית יותר מסוכנת, כי היא עושה יותר גרוע מהמשותפת ומדברת בלחק. אנחנו צריכים לסיים, אבל חופן מילה על הביקור של ביידן, איך אתה מתרשם מכל סיפורי לחיצות הידיים. הכל היה לחיצות הידיים, למי הוא לחץ, אגב, לנתניהו כן, לאחרים לא, אחרי זה יובל, מה, איך אתה מסכם את הביקור? תראה, אני חושב שלא היה פה תועלות גדולות, אבל מצד שני גם לא היה נזק. אז בוא נגיד
עבר, והלוואי וכך גם תסתיים הכהונה הקצרה של ממשלת המעבר הזו, בלי תקלות גדולות, בלי נזק, שאנחנו נוכל לקחת ולהתחיל לתקן. יואב קיש, כרגיל לעונג רב שלך, בהצלחה בפריימריז, אני באופן אישי מחבב אותך וגם מחזיק ממך, אם מותר להגיד את זה.